היי חברים, אתם לא מאמינים איזה בלגן, ובכל זאת אני אצלם את הכל. אראה לכם מה בישלתי היום, מה אני אבשל מחר, ותשארו עד הסוף, יש גם איזשהו טיפ לגבי ט"ו בשבט. אז נכון שכולם בפייסבוק מעלים כשהמטבח הכל מסודר ומדוגם, אז היום זה לא ככה. אז תחזיקו חזק, זה הולך להיות די בלגניסטי. אז ככה, ככה נראה המטבח שלי, אבל אני קוראת לזה בלגן טוב. אוטוטו אני הולכת לעשות מהקרשה קציצות, יש גם ברוקולי, אספרגוס, שבערב הילדים ביקשו להרתיח להם אותו במים, ומה זה אוהבים, אז זה כיף. הקיור מלא לכלוך, מה זה לכלוך? זה ירקות, בעצם קליפות של ירקות, ופה כל מיני ירקות שהולכים להיות גם כן בתוך הקציצות של הקרשה. מה שהכנתי אוכל, אתם רוצים לראות? אתם רוצים לראות מה הכנתי אוכל היום? אז זה מרק, מרק עם כל מיני בטטה, בצל, היה גזר כתום וגזר סגול, ותפוח אדמה ועדשים וקינוע והכל ביחד מתבשלו, מגניב. ולבת שלי הכנתי אורז ואורז וחומוס עם קורקום. אז ככה זה נראה. לא בקטע המסודר, אלא בקטע הבלגן. אז הבטחתי לכם שאני אראה לכם מה אני מבשלת מחר. אז לקראת מחר, אולי אני אשרה את זה יותר, אני הולכת לבשל שויות. אז יש לי פה שויית לבנה, וזה אחד הדברים החשובים. שויית לבנה, אני אשרה אותה במים. שויית מנומרת כזו, יפהפייה, שהיא גם הולכת להשריה. ושווית שחורה, בכלי אחר אני משרה, כי כל אחד מוציא צבע קצת אחר, זאת השווית השחורה. וזה אני רוצה לעשות מזה מרק, או איזשהו תבשיל עם ירקות שורש, מאוד טוב לחורף. שווית שחורה, שווית לבנה, רואים? כן, ואת השווית המנומרת הזאת. אחד הדברים שחשובים מאוד למי שאוכל בריא, או צמחוני, או טבעוני, אני רוצה לפרגן לכל האוכלוסייה של חיידקי המעיים, שאני חופרת לכם על זה הרבה, אבל כלל אצבע שיכול תמיד לעזור בעניין הזה, זה לגוון. כמה שאנחנו מגוונים יותר את האוכל שלנו, כמו בשויות האלה, שהן מגוונות, כמה שאנחנו מגוונים יותר, ככה אוכלוסיית חיידקי המעיים שלנו תהיה מגוונת. כי מה שהחיידקים שלנו אוכלים, מה שאנחנו אוכלים, החיידקים שלנו בעצם ניזונים ממנו. אז כלל אצבע זה לגוון. ואז פשוט כשאתם הולכים לשוק או לירקן או איפה שאתם קונים את הקטניות, את העדשים, לבקש לקחת דברים שונים שאתם בדרך כלל לא לוקחים, דברים חדשים, לנסות, לשים במים, להשרות, לעשות מזה תבשיל, לעשות לזה קציצות, לשלב את זה במשהו, פשוט לגוון. זה הכלל אצבע שהכי יעזור לכם לשמור על אורח חיים בריא ולפרגן לחיידקי המעיים שלכם. לגבי ט"ו בשבט, והנה זה מגיע. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. אצלי ט"ו בשבט הוא בערך כל השנה. פה יש את הצלחת הקבועה, על המפה הזאת הקבועה אצלי במטבח, בפינת האוכל. ככה הילדים יכולים לבוא, וכשהם חוזרים מהבית ספר לנשנש. כל מיני אגוזים, אני כל פעם משנה, מגוונת. גם פה יש אגוזים ושקדים, אגוזי לוז. אפשר לעשות מהם אחלה נוטלה, יש על זה סרטון ביוטיוב. אוקיי, אגוזים, שקדים, יש את הג'ינג'ר, מאוד טוב. הוספנו אננס עכשיו לקראת החג, זה מישמיש אוזבקי. חפשו אותם בשווקים, אל תתפשרו על האיכות, גם אם זה טיפ-טיפה יותר יקר. זה נראה כמו צימוקים, אבל זה אוכמניות, שזה ממש מדהים, הן קטנות וטעימות, טעימות בטירוף. אני אישית פחות אוכלת את המתוקים, יותר מתרכזת באגוזים. אוכלת קצת ג'ינג'ר, שהוא מדהים, הוא מדהים, הוא כיפי, הוא ככה נותן את חריפות. אז זהו, זה לט"ו בשבט. תקנו לכם את כל האגוזים שקדים עם מקור טוב, תשקיעו בזה, זה כיף, זה מדהים. אצלי זה מלווה כל השנה. זהו, שיהיה חג שמח, ואני אעלה עוד סרטון לגבי ט"ו בשבט. להתראות!